סדרה חדשה. מדינת ישראל גם בכהונה הקודמת שלו היו מיושרים איתנו, וזה מה שאנחנו צריכים, שהם מיושרים. אנחנו לא צריכים שיעשה טובות. האינטרסים הם מתואמים, כמו בהסכמי אברהם. זו סדרה קופים. עניים ועשירים. לא צפוי להשתחרר בשלב הראשון שלהם. טוב, אז יום אחד פעם אחת בבית קטן היו אנשים. רגע, איפה הם? טוב, אז בסדרה טוב, אז פעם אחת היה סיפור שהיה קוראים לו מעניים לאסירים. הם קצת רוקדים ונהנים ואז חוזרים הביתה. למה? Was the music festival. She was at the music festival and attacked her. Terrible day. Where are you? Where are you? Thank you very much. Thank you very much. טוב, אני רק שנייה. איפה זה? מה החושות שם? אתה מדבר אחרי וושינגטון? כמה יש טעינה? מה? כמה טעינה יש? לא יודע, זה אצלם. אחרי הוא גם צייץ על זה שהוא מחויב להמשיך עד החטוף האחרון. אמר שכולם דיבר על זה. אבי, תרים את זה שם. יאללה, אתה רק מוציאה ומוציאה ומוציאה ולא מחזירה. טוב, לפחות יש לנו שתי ילדים. הנה, אני אוהב. בוא נבדוק. אבל אין כלום. אין לנו כסף גם. טוב, אולי נקנה לנו רק מיטה. אבל אי אפשר. מהרגע שהוא התחיל באימונים טוב, אנחנו מתחילים לראות חטופים.
עצם זה שתנועת טראמפ בעצם עוזר לנתניהו להתיישב בעת החתימה, זה מראה כמה הוא מכבד אותו, ואני חושבת שזה איתות. לפעמים את האינטרסים לא הייתה תחת ביידן? לא מלאה. ביידן עצמו לדעתי מאוד אוהב ישראל, והוא גם תמיד אמר שהוא ציוני, אבל המפלגה שלו, סירים, בחלקה, היא לא ממש פרו-ישראל. והיו שם הרבה גינויים נגדנו, והיה שם אולי אפילו ניסיון הפיכה בתוך המפלגה, אבל מהר מאוד זה ירד מהפרק. תשמעו, בסוף ביידן תמך בנו, אבל גם צמדל אותנו בחלק מהאירועים. הוא התערב בדברים, בהתקדמות המלחמה שלא היה לזה מקום. מצד שני, גם הדרג המדיני פה שגה. יש לנו תלות גבוהה מדי בארצות הברית בנוגע לכל הפעילות שלנו עם הנשק, כי אנחנו תלויים בהסלוקה. היה ראוי שעכשיו אולי נתחיל לייצר נשק ונהיה פחות תלותיים. מצד שני, מצליח לעשות את מה שקודמו לא הצליח לעשות, לכופף את ידו של ראש ממשלת ישראל, ללכת לעסקה, גם בתמורה נצטרך לסיים את המלחמה. זה דבר שאני לא הסכים עד עכשיו. אני חושבת שבאמת כמו ששמענו פה כבר את החברים אומרים קודם, מבחינתנו כל דבר שמקדם איזושהי התקדמות שהיא לא מלחמתית כרגע, היא מקרבת אלינו את החברים שלנו שעדיין חטופים בארץ. יש 3 חטופים שעדיין עד היום בחיים, שזה כמובן, שזה אלי שרעבי, אוהד בן עמי וטל שוהם. כל השאר אנחנו כבר יודעים, בכל מידה בוודאות שהם כבר אינם בחיים, והם כלולים בעסקה הנוכחית בשלב א'. אז קודם כל, אנחנו מאוד מצפים לשובם, ומבחינתנו כמה שיותר מוקדם. לגבי שאר החברים שלנו, אין מצב שאנחנו נוכל להשאיר אותם בעזה. זאת אומרת, השלב השני, כמו שדיברתם עליו, אנחנו מצפים לו לא פחות מהשלב הראשון, כי כדי שבארי באמת תוכל להשתקם, שאלו אותי קודם, אם אנחנו חוזרים לבארי, מה קורה בבארי, אז בבארי יותר משליש מכמות המבנים והבניינים נהרסו. אי אפשר פיזית. וחמאס בכלל לא יתפוס את השירות מדינת המחליטה. ואני אמרתי לכם שאצל נתניהו רגש, הוא לא... ולכן הוא יחליט בסבלנות ולא ישמור את הכלים, שאותו המקרה גם פה. צריך אבל גם להסתכל מהכובע של יימח שמה וזכרם של החמאס, שחטף מכה קשה מאוד השבוע. צריך להגיד, החמאס היום תחת מתקפה של גירוש, הסיוט הכי גדול של חמאס זה כשאוכלוסייה מה שאנחנו רואים זו תגובה של החמאס, ולומר אנחנו יכולים אולי לא להזמין אותנו ולא להתחשב בנו וכך יכול לומר דברים לגבי עתידנו וגורלנו, אנחנו כאן ויש לנו כלבים, והנה כבר מדינת ישראל העצבים מתחילים להימבט לאט. זה מדויק מה שאתה אומר, ואני אומר, תראה, אין לנו כלי חוץ לחלוטין. הרי הם קיבלו מכה קשה, אז אני אראה, הם יכולים, זה הדבר היחיד שהם מחזיקים בו, ושהם יודעים לנו, היהודים, הישראלים, ילדים, הנה, אולי אני אלבש מהבגדים המלוכלכים האלה. ראינו אותם מרתים את עצמנו ובטרור הפסיכולוגי שחמאס אנחנו רואים כל הזמן. נראה את ההצלחה לדבר אחד. בשתי התאימות הקודמות שבהם חמאס תעושה את השמות מוקדם, גם היה לישראל איזשהו קלף נגד חמאס התעשו סוף מעברים. לחמאס היה אינטרס שזה יותר מוקדם, ולכן גם עכשיו אין להם את האינטרס הזה ואין לנו את הקלף הזה. כמו שאמרת, גם יש להם אינטרס, מדובר באשפי התעלולים הנראים שבינם ובין יש מעט מאוד. יאללה בואו. צריך לומר, יש חמאס מפר את ההסכם, הוא היה אמור לפרסם את הסיום הצהריים, ונכון לרגע זה הוא לא. הקו מעט משובש בשלב הזה, אנחנו מקווים שהוא יתוקן ונוכל יאללה, בואו. לשמוע, אז כמו שהוא אמר, אנחנו נמצאים כבר בשיבוש
בובי. זה גם איזשהו מנוף לחץ ישראלי בזה שישראל אומרת, אנחנו עדיין לא ממשיכים לדבר. טוב, אולי יקרה כסף. אומייגאד, אתה יכול לנקות פה קצת? אולי תעשה מזה. בוא נרשים. אומייגאד. אוי, הופך לגדולי. הציבור אוהב אדם שבו חמאס אומר הבנתי אומי. אני מניח שזה נקרא בחשבון, סך הכל זה 48 שעות עברו מאז. במזרח התיכון זה שנה. מה? את מתנהגת אליה יפה, שמעת אותי? כן. במיוחד כדי לבקר אותך. אם ישראל עכשיו מפרש את זה כהפרה חמורה. טוב, ביי ביי.